על מצבם. תחילה על מצבו של זיו גורן, ואחר כך על מצבו של איציק לוי. זיו במצב קשה מאוד אפילו. נמצא כרגע במערכת הרנטגן שלנו, על מנת שאנחנו נעשה את כל הבדיקות הדרושות, לאבחן את הפגיעות הנוספות שיש לו מעבר לניתוח. נותח אתמול בלילה מעל 12 שעות. מצבו בינוני, הייתה לו פגיעה ברגל. כרגע הוא בהכרה, משתף פעולה, יש איתו קשר, ואנחנו מקווים שהוא יהיה בסדר. כתבנו שלומי ילדר היה ערב בעמדת צהל ליד היישוב נצרים, ושמע את תגובתו לפיגוע של צבי הנדל, ראש מועצת חוף עזה. בעמדת צהל, עמדת התצפית שאתמול היה הפיגוע, הקימו עמדה ממוגנת יותר לאחר הפקת לקחים של גורמי הביטחון בשטח. העמדה הוקמה באבני מיגון, בטונדות, שלא מאפשרות גישה כלשהי לעמדת התצפית, דהיינו אינה מאפשרת גישה כלשהי לחיילים. צריך לומר שעמדה זו היא פיתוח נוסף לעמדה שתוכננה לאחר הפיגוע בארז בחודש מאי, שבו נהרגו שני החיילים, ארז בן ברוך ומשה בוקרה, זיכרונם לברכה. מי שבורח מהטרור, הטרור ירדוף אחריו. עם ישראל החליט להקים פה יישוב, היישוב הזה בעת שלום, ודאי שצריך להיות בטוח. כנראה שמשהו בהסכמים הקלוקלים האלה הם לא בדיוק שלום. יש כבר הסכם חתום בין החמאס לאש"ף, שלא תהיה מלחמת אחים. זה דואג לזה, כל אחד במסלולו. אנחנו לא עיוורים, צריך לפקוח את העיניים. הממשלה צריכה לעשות חושבים, ויפה שעה אחת קודם, ובטרור נלחמים ולא רק מצהירים הצהרות. הילדה הירדנית, היבה שהבן מירדן, נפטרה הלילה בבית החולים הדסה עין כרם בירושלים כתוצאה מדימום פנימי קודם שהספיקו להשתיל במוח עצמות. דווח כתבנו יואב אביב. היבה שהבן לא הספיקה לעבור את הניתוח להשתלת מוח עצם בבית החולים הדסה. לפנות בוקר היא לקטה בשטף דם פנימי ונפטרה. בני משפחתה שהמתינו עמה לניתוח שהיה אמור להיערך מחר היו ליד המיטה. בצהריים הוסעה הגופה של הילדה מירושלים לגשר שייח חוסיין בלוויית נציג ממשרד ראש הממשלה והמשפחה. אבי הילדה מעין להאמין וכל הדרך הוא שכב באמבולנס לצד ביתו. בני משפחת הילדה הודו לנציג משרד ראש הממשלה והמשפחה שליוותה אותם, משפחת מטלון ממצובה, ואמרו כי אין בפיהם טענות לאיש וכי זכו כאן בארץ לטיפול מסור שלא יכלו לצפות לטוב ממנו. ולסיום, נבחרת הכדורסל של ישראל ניצחה הערב את נבחרתה של צ'כיה 188 והבטיחה בכך את מקומה בגמר אליפות אירופה בשנה הבאה באתונה. והתחזית להלילה ולמחר, שמיים יהיו מעוננים חלקית עד בהירים, הטמפרטורות ירדו והלחות תעלה. מחר בלילה יתחיל לרדת גשם בצפון הארץ. עד כאן קיצור החדשות, לכולכם המשך צפייה מהנה ולילה טוב מירושלים.